בדיוק כמוה, אותו צבעים שלה. בדיוק, יענו. תסתכל, אותו צבעים שלה. איזה יופי, יצא סייר פה. לא צריך להחזיק את הזנב? היי! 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 מה? הולך אתה? חמם אותו. היי! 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 צלם את זה, לא. עוד לא הוציא אותו, אסי, הוא לא מתלהב. היא לא עושה לו את זה. אמרתי לך, היי, ראית, היא שלחה בעיטה, אם לא הייתה קשורה, הייתה פוצעת אותו. רק שהוא לא יפצע לי אותה. איזה חיה, הוא מפלצת. שלא יפצע אותה, ניר. קרלו, מה שלא להוציא. שחר, שחק לו קצת איתו, בחד שחר. תשרב אליי. לא בא לו, יוסי, איזה דבר זה? שנייה הוא הולך. אני מכיר אותו, הנה. היי. תפוס את הקצר. היי. נראה לך עוד לא התחיל. הנה הוא גמר אבל יוסי. לא גמר, איזה גמר? אני ראיתי אותו משפריץ. איזה שטויות גמר אתה מדבר. לא, משהו רוצה. מה זה? מה זה? קח אותו מפה. וואי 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 וואי. היי! מי הוציא אותו? קח אותו, תעזבו אותו. לא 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 לא. מה עשית, קובי? איפה יש? אתם אני סגור. היי! לא לא לא. לא, שלא יכניס, תוציאו אותו! יהרוג אותו! היי! לא, לא! איך נוציא אותו? תוציאו אותו! מה צחוקים? בוא'נה המניאק! תוציאו אותו! הדרך של אמיר פתוח! הוא לא נולד למה! הכל מצולם. יואו, צלם אותו, אתה מצלם? בטח מצולם. מה מי רואה את זה נמנע? צילמת מה? הכל מצולם, באלוהים. בוא'נה, איזה מצחיק זה היה עכשיו, אלוהים. בוא'נה, מסכנה הסוסה, בראש שלי איזה מסכנה היא. איזה מצחיק זה היה, אה? זה עשה את כל העבודה וזה פתאום מה זה? קח אותו לשם. וואלה, קובי גם שיהיה בריא, הכניס לו לתוך המנש. לא ידעתי, זה סגור, אמרת שלא יבעט, נכון? פרעתי, דחפתי אותו ו... קובי, אני אומר לך עושה ככה, מכניס אותו למנש. מה אתה יודע לשם, סגור. סגור את זה. סגרו מנש. בוא'נה, בטח הכי לחוצה עכשיו, יא ורדי. אני רואה אותו גם... חשבתי זה שלי. גם אני הייתי בטוח זה שלך. איזה מצחיק. כן. נראה לי אמיר הקומבינטור הזה השאיר לו אותו פתוח, אמיר. אני רואה. הכל מצולם. איזה מצחיק זה יהיה. מאור לפייסבוק. זה עבודה, זה לא חשק. היי! היי!
נכנס. נו, מה יש לך? מה אתה גנוב? הכל בסדר, תירגעו כבר נכנס. אני אגיד לך מה, אתה צריך לסובב אותה, היא למטה והוא יבוא מלמעלה. בסדר גמור. יוטיוב הוא לא ככה. יש, זהו. מה רצית בהיריון? איזה רוצח. בוא נלך לחוצה. לראות מה קורה לך. אז מה עושה? הוליך אותה קצת! עד הרצועות. אבא אפשר להוליך אותה. אבא אפשר להוליך אותה. כן, שיהיה תוציא.